בלתי נפרד. אוקיי, ברמה של ההבנה של האחדות שאני כבר הגעתי אליה, איך שלא הפכתי את הדברים, אין נבחירה. מהרמה של האחדות, אוקיי? כי אם הכל אחד, אז אין שם מה לבחור, אין רצון לבחור, אין בחירה בעצם, כאילו זה לא משנה כמו שאמרנו. עכשיו, ברמה של הנפרדות, שאתה אומר ברמה הנמוכה בעצם, כן, יש בחירה. עכשיו, נעזוב את מה שזה, מהמקום שלי, מהשאלה, באחדות, איך שלא הפכתי את זה, יש סיבה, אין סיבה, אין סיבה ויש סיבה, זה אותו דבר כמו שאמרת. בעצם ההבנה הזאת היא הבחירה, שבעצם אין בחירה, איך שלא הופכים את זה, מי שיכול פנימה וזה. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, יש בחירה, אין בחירה, זה אותו הדבר, זה לא משנה. אז ברמה הזאת של הבנה שאין בחירה לבן אדם, כמישהי שנפרדת כביכול, מה? אז מה? אוקיי. אז מה השאלה? את שואלת מה הלאה, כאילו איך מתקדמים? כאילו, בסדר, אז אין לי בחירה, הבנתי שאין לי בחירה, האם בנפרדות, מה זה כן הבחירה הזאת שיש לי, שאני מבינה שהיא גם כן לא בחירה שלי בסופו של דבר, אז מה? קודם כל, כולם מסכימים עם מה שהיא אמרה. זהו, השאלה אם זה נכון שבלא נפרדות אין בחירה. אם את זה אלוהים, אז אולי כן. נכון? אז אני בוחרת את הכל. אם אני זה אלוהים, אז אני בוחרת כל מה שקורה בעצם. אז אין לי מה לשבת ולקור, זה פשוט קורה. בואו אני אסביר לכם מה שהיא אמרה. היא אמרה שיש מי היחיד שבוחר בעולם, למי אפשר לתת קרדיט שהוא בוחר לאלוהים. אני אסביר לכם למה לאלוהים אין בחירה. בן אדם חושב שהוא מסכן שאין לו בחירה, אלוהים יותר מסכן, והוא בכלל אין לו בחירה. כאילו, הוא עוד יותר גרוע. זאת אומרת, למה? אני עוד לפעמים יכול לצאת לחופש. אוקיי, אלוהים עושה בשבילי דברים. אלוהים לא יכול לצאת לחופש, הוא כל הזמן עושה הכל. לא, הוא כל הזמן עושה הכל. מי מזריח לך את השמש הבוקר? אבל מי אחראי לקיאוס הזה? נראה שהוא בטעיתי. לא, יכול להיות שהוא גם וגם. אבל בעיקרון, הוא אחראי למחדל, אוקיי? אבל מה שאני בא להגיד כביכול, הבן אדם אומר, אנשים חושבים כאילו שאלוהים הוא חופשי. ואני לא חופשי, כאילו האדם מוגבל ואלוהים הוא חופשי. אלוהים כאילו מחליט לך מה לעשות, זאת אומרת, אלוהים הוא בעל הכוח, אבל זה הפוך. למה? כי אלוהים היה מת לצאת לחופש, אבל הוא לא יכול לצורך העניין, כי הוא עושה את הכל כל הזמן, כאילו הוא עובד הרבה יותר